זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שידור מיוחד היום, אפשר לומר. יום מיוחד, אפילו יום עצוב, ככה לדעתי. כמובן נדבר על הדיון שראש הממשלה השתתף בו היום בשעות הבוקר. נעשה פאנל אחר כך מורחב, בהמשך השידור הזה, גם עורכת הדין גנרת בראשי, גם עורך דין יוסי פוקס יהיו איתנו, וגם יש לנו דיון מעניין עם עורך דין שמחה רוטמן, שהוא כבר מתמודד לכנסת, אבל נדבר גם איתו על הדברים, ומיד חבר הכנסת ינון אזולאי משס יצטרף אלינו גם בעניינים הפוליטיים. שלום לשי רוזנגרטן. שלום יערה. מה העניינים? בסדר גמור, את יודעת, כמה שאפשר. מה חשבת היום כשראית את הדיון ובכלל את כל הסיקור הפוליטי וכל מה שמסביב? תראי, באופן כללי אני חייב לומר שאני באמת לא מתחבר לכל החגיגה והקרקס הזה לדעתי שנוצר. אני חושב באמת שראש הממשלה עשה מה שהוא היה צריך לעשות, הגיע לבית המשפט, אמר שהוא כופר בהשמות, בקולו, בעצם, בנוסף בעצם להכחשה בכתב. אני חושב שמה שעושים פה זה בעצם איזשהו שימוש פוליטי בכתב אישום שהוא כולו, לדעתי, באמת איזשהו כתב אישום שהוא כולו תקדים אחד גדול. כן. הוא מלא בחורים, אנחנו ראינו את הטיעונים המשפטיים. אני יצאתי, היום שידרתי מבית המשפט בבוקר, בית המשפט המחוזי, וכשיצאתי, לצערי, שמעתי בתקשורת את מה שקורה בתקשורת. כן. כי כשהייתי בבית המשפט לא כל כך נחשפתי. ואני יוצאת ואני שומעת למשל באחת מהתחנות הרדיו, אפשר להגיד רשת ב', נאמר שם שראש הממשלה נכח שעה וחצי בדיון. עכשיו, תשמע, ראש הממשלה היה משהו כמו בין 10 דקות לרבע שעה בתוך הדיון, אמרת דברים, השופטת רבקה פלדמן, ראש הרכב, אמרה לו שהוא יכול ללכת, הוא נשאר עוד כמה דקות ויצא מבית המשפט. להגיד את הדברים האלה, זה פשוט, זה מוזר בכל צורה. כן, זה באמת לא רק זה, אני חושב שכל הירידה לפרטים, כל הסיקור של המשפט הזה נוטף מפוזיציה, מה הוא עשה, מה הוא אמר, איזה חולצה הוא לבש, זה באמת מגיע לפרטים האלה. עכשיו, עוד דבר, אני רואה בכל מיני גופי תקשורת, ראש הממשלה מבקש דחייה במשפטו. הוא לא ביקש שום דחייה. עורכי הדין ביקשו תאריך מסוים לעוד 3-4 חודשים. הפרקליטות, התביעה ביקשה תאריך יותר קרוב. בית המשפט צריך להכריע. אף אחד לא ביקש דחייה, כי אין עדיין תאריכים. זה פשוט... נכון. אגב, אני חייב לומר שגם אם היו מבקשים דחייה, בואי נגיד את האמת, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופת בחירות. כן, אבל הניסיון הזה של כותרת של דחייה, זה, אתה יודע, זה לייצר עוד פעם איזשהו ניסיון להגיד, הנה, נתניהו מנסה לדחות משפטו, כמו שעשו בגלל הקורונה וכולי. אז אתה יודע, כל הניסיון הזה עוד פעם להנדס לנו תודעה, להוביל את הצופים ואת המאזינים באיזשהו אמירות שהן לא אמת, מה אני אגיד לך? זה נראה עלוב מאוד, אבל זה במרבית כלי התקשורת, גם את זה צריך להגיד. נכון, כלומר, נכון. זה הציבור נחשף. אני רוצה שנראה ביחד קטע של שר הביטחון גנץ היום, דברים שהוא אמר, התייחס עוד רגע, אוקיי, עוד רגע, הוא התייחס למשפט ראש הממשלה, הוא אמר יום עצוב וכו' וכו' וכו', אבל אז הוא גם התייחס להיותו שר משפטים. מוכן לנו הקטע? בואו נראה. אני ניצב מולכם כעת כממלא מקום שר המשפטים. אנחנו עצרנו את הפגיעה בדמוקרטיה. הדפנו את ניסיונות הליכוד להחליש את בגץ. בלעדינו, לנתניהו כבר הייתה חסינות ומשפטו לא היה מתקיים. אנחנו נמשיך ונשמור על תיק המשפטים גם בממשלה הבאה שתהיה פה בלי ביבי ותבלום כל ניסיון לפגיעה במערכת המשפט ובדמוקרטיה. בית המשפט הוא זה שיעסוק במשפט נתניהו, הציבור ישפוט בבחירות. תיק המשפטים יישאר בידי אנשים ישרים או חלילה יוחזק בידי אנשים שהיושר הוא מהם והלאה. הצדק והיושר ינצחו. תודה רבה. טוב, גנץ משתמש ביותו גם שר משפטים, יש לו עוד 5 תיקים. האיש הוא חצי ממשלה. היום הוא גם שר משפט, כן. האיש חצי ממשלה בבן אדם. כן, כן. אני באמת חושב. אתה יודע, אבל זה משעשע. הוא אומר שהם יחזיקו בתיק המשפטים גם בממשלה הבאה. עזוב את זה שאני לא רואה קונסטלציה שהוא מצליח להיות איזושהי פונקציה בכלל בממשלה הבאה. אם הוא בכלל יעבור את אחוז החסימה. מי ייתן למפלגה עם 4 מנדטים את תיק המשפטים? כלומר, זה לא מחובר למציאות בכלל. כן, אין ספק שגנץ נע מכוח האנרציה, כל הכוח הפוליטי שלו לכאורה נע מדברים שכבר עבר זמנם. אני חושב שבעצם מה שראינו פה זה הופעה די צינית.
מאוד מאוד, לדעתי מנותקת, אם הוא רוצה לומר שהיום הזה הוא יום חשוב, היום הזה היום הוא יום חשוב, אבל הוא גם יום אולי באמת מביש, כי באמת רואים שנעשה פה איזשהו שימוש פוליטי, על מנת באמת לבצע איזשהו, לבצע הכפשה לראש ממשלה, שהוא בעצם אהוד בציבור, זה לא סוד, שאין אף אחד כרגע שמתקרב אליו בסקרים, אנחנו באמצע תקופת בחירות, והדבר הזה בעצם משרת את האינטרסים שלו, הוא מדבר מתוך פוזיציה. אז רק נאמר שיש פה איזושהי, צריך לומר, דווקא בליכוד ציפיתי ליותר אמירות, אולי החריפים ביותר היו השר אוחנה שאמר שיש פה שימוש פוליטי, וגם סגן השר יואב קיש, וגם חברת כנסת אוסנת מרק. מעבר לזה, מיקי זוהר הוציא הודעה, וקרי, חבר כנסת דוקטור קרי הוציא הודעה, אבל לא היו אמירות באמת שמתייצבות ואומרות, יש פה ניסיון פוליטי של היועמשייה ושל הפרקליטות להתערב בכל הסיפור הזה של מערכת הבחירות. ושוב, הם יכולים, אפשר לנהל את שלב ההוכחות אחרי מערכת הבחירות, זה בסדר נכון. גמור, זה לא תלוש מהמציאות, זה מאוד מקובל בתיקים כל כך גדולים, ששלב ההוכחות יחל בעוד חודשיים, שלושה, ארבעה חודשים. עד כאן בעניין הזה, קטע של יושב ראש ועדת כספים, חבר הכנסת גפני, שמדבר דווקא על פסקת ההתגברות, מיד נראה אותו היום בוועדת כספים, בעצם אומר חבר הכנסת גפני, פסקת ההתגברות, אולי זה רוח הדברים שלו, תהיה איזשהו תנאי לקואליציה הבאה. בואו נראה את הקטע. דיבר איתי בשעתו, היינו באוניברסיטת תל אביב, אהרון ברק. הוא אמר לי, אתם תהיו באופוזיציה, אז אתם צריכים את בית המשפט, שיעזור לכם, שזה אתם תזדקקו לזה. אז אמרתי לו, תשמע, יכול להיות שבאופן פרטי, אדם חרדי, יכול להיות שהוא באמת יגיע לבית המשפט ואולי גם יקבל סעד באופן פרטי. אבל כציבור, אנחנו מעולם, מאז קום המדינה, עד היום הזה, לא קיבלנו סעד. אני לא זוכר מקרה אחד שבית המשפט העליון נתן לנו סעד. אמרתי לו את זה, אמרתי את זה בפני הציבור. מעולם לא קיבלנו סעד מבית המשפט העליון. אין לי מה לתלות תקוות. או שאנחנו בקואליציה, או שאנחנו באופוזיציה, או שאנחנו יכולים להעביר חקיקה, או שלא יכולים להעביר חקיקה. בית המשפט, לא נרוויח שום דבר. אני רק מתכוון אחרי הבחירות, אם תהיה לי יכולת, אני אדרוש את פסקת ההתגברות, בגלל שזה הגיע לממדים שהם בלתי אפשריים. זה כבר בלתי נסבל בדברים שעומדים על סדר היום הציבורי. בלתי נסבל. אם יאיר לפיד לא יהיה לך פסקת התגברות. מה? אם יאיר לפיד לא יהיה לך פסקת התגברות. יכול להיות שזה יתנאי. אז לא יהיה לי איתו, אז מה זה יהיה לי עם ביבי? מה זאת אומרת? בסדר. הליכוד לא שיתף פעולה כל כך. הליכוד מאשים אותי שאני לא דרשתי את זה מספיק. אבל דרשתי. דרשתי, רק ראיתי שפה היה את כך. היה הזדמנות להביא פסקת... היה בעיות. הפעם לא נוותר על זה. זה בלתי אפשרי. הייתה הזדמנות להביא את פסקת ההתגברות, שאנחנו כן רצינו את זה, והייתה מפלגה שהיום היא לא נמצאת איתנו. זה היה כולנו, הם התנגדו לזה, ולצערי גם הליכוד היה איתם. אבל אנחנו מאוד מקווים שהפעם גם הליכוד... לא, לא יהיה, לא יהיה, אני... שצריך לעשות את פסקת התגברות. זה בסדר שיעשו קואליציה עם לפיד. איתנו, אם יהדות התורה לא יעשו קואליציה, לא תהיה פסקת התגברות. אי אפשר ככה, זה דבר בלתי אפשרי. יש פה עירוב בין ה... טוב. מה אתה אומר? מעניין. כן, מעניין מאוד. אני חושב שאנחנו מתחילים לראות סוף סוף חברי כנסת שנמצאים גם במפלגות החרדיות עד... אגב, יהדות התורה צריך להגיד, הוא אמר ניסינו בעבר להעביר, זה תמיד היה שלהם. אבל אני חושב שזה באמת היה קצת יותר בקולנות חלושה. עכשיו הם מציבים את זה בתור תנאי קשיח להקמת קואליציה. עד עכשיו אם זה היה באמת משהו שהיה נחלתם של חברי כנסת בודדים, לאט לאט אנחנו רואים את האגף הזה שקורא לרפורמה במערכת המשפט הולך ומתרחב, והדבר הזה אני חושב באמת מתקשר עם ציבור הבוחרים, סוף סוף מנסים להבין באמת ליבם של מחנה הימין, ולהבין שבאמת אלה הדברים שבין... גם סדר העדיפויות השתנה, וזה נכון. מדהים לראות את זה. שי רוזנגרטן, תודה רבה על הדברים תודה. האלה. אבי רבינה, רדיו קול חי, אנחנו איתך. שלום, צהריים טובים. מה אתה אומר על הדברים של גפני היום? תשמעי, אני מכיר את גפני לפני ולפנים, וגם את הקטע הזה, הייתי בוועדת הכספים, ואני הסרטתי את הקטע, וזו הבטחה שחוזרת על עצמה מדי מערכת בחירות על ידי גפני, אגב הוא הפך בשבוע האחרון ליושב ראש יהדות התורה, ועל זה מזל טוב, כן. ונראה אם כי יושב ראש יהדות התורה, יש לו את הכוח באמת לעמוד במילתו, כי הוא הבטיח ואמר כמעט את אותם אמירות בפעמים האחרונות,
אגב, לא רק הוא, גם עם מפלגות נוספות הבטיחו לחוקק את פסקת ההתגברות. בסופו של דבר זה לא קרה, פעם בגלל קפלון ופעם בגלל מישהו אחר, אבל במבחן המציאות, הציבור החרדי, אגב, לא רק החרדי, הציבור הדתי והימני, הציבור שהכי סובל מבג"ץ, בשורה התחתונה, לא עשו אף חוק בעניין הזה בשביל לעקוף את בג"ץ. כן, אתה באמת חושב שזה יהיה איזשהו משהו קשיח בכניסה לקואליציה הבאה? או שזה אמירה שנאמרה? כן. יש לו כך לאיים, אני לא יודע אם יש לו כך לבצע לגפני, כי בסוף מגיעים לשורה תחתונה ויהדות התורה היא לשון המוזניים בשביל ה-61, אז גפני יגיד, פסקת התגברות או שאני לא נכנס, מה תהיה האלטרנטיבה שלו? אני לא יודע. ברור שזה גם אחד מהנושאים שצפים במערכת הבחירות הזו, והם חשובים הפעם לא רק למפלגות החרדיות. אגב, עוד לפני לפני שסמוטריץ' והליכוד ואנשי מין נוספים נלחמו נגד הבג"ץ, החרדים סבלו ברורות מהבג"ץ, פרשת אמנואל ופרשות נוספות. רק בשנה האחרונה יש לנו חוק פתיקת בג"ץ בנוגע להכנסת חמץ לבתי החולים. זה לא מפריע רק לחרדים, זה מפריע לכל יהודי דתי מסורתי במדינת ישראל. אני חושב שיש פה אינטרס משותף לימין ולחרדים. יכול להיות שאם תהיה קואליציה בנט, ליכוד, חרדים וסמוטריץ', באמת התנאי של פסקת ההתגברות הוא הכרחי ואפילו ישים. כן, טוב, אתה יודע, נראה, הסקרים בינתיים אפשר ככה הולכים לכאן ולכאן, בסוף זה ייקבע, תמיד אנחנו אומרים, בסוף זה ייקבע על 2-3 מנדטים, ובאמת גם הסקרים היום ממש ממש מוקדם לדעת, אבל לכן, ממשלת ימין, זה האופציה היחידה להעביר כזאת פסקת התגברות. תשמע, אני מסתכלת על הדברים של ליברמן, גם סרטון שהוא מפרסם היום, וגם משהו שהוא מעלה באינסטגרם שלו, שקצת נעלם מהעיניים גם של הכתבים הפוליטיים, ואני רואה, תשמע, מבחינתי זה קצת הזוי, תכף נראה את זה גם על המסך, איזשהו עניין כזה על החרדים, מה הקשר בין החרדים לשיר של נטע ברזילאי, והוא מעלה את התשובות ששולחים לו הגולשים. ואני אקריא ככה חלק מהדברים, שניהם מפקפקים על המציאות, הוא אומר את זה על החרדים, כן? זה תגובות ששולחים לו עוקבים שלו. שניהם מסובבים תרנגולת מעל הראש, שאחרים בבסה הם סבבה, החרדים עושים מה שהם רוצים. עכשיו תשמע, אם הדבר הזה היה נאמר, לא, אני לא, אפילו לא רוצה לקחת את זה למדינות באירופה, אלא כאן בישראל, על החברה החילונית, או חלילה על החברה הערבית, היה כמה קול צעקה. היום פוליטיקאי שבמנדטים הוא שווה כמה, 6-7 מנדטים, מעלה את הדבר הזה ברשתות החברתיות שלו. תשמעי, יערה, אני ועוד רבים מחבריי הפסקנו מזמן להבין את ליברמן, הסרטונים שלו אחד אחרי השני, סרטונים אנטישמיים. אני לא מדבר כבר על הפכפכות של ליברמן, כשהמגזר הערבי פעם היה יד של ליברמן לחיצים נגדו, היום זה המגזר החרדי. את רואה באופן שקוף ובולט את הצביעות שלו, הרי לפני כמה ימים יש לוויה ענקית בתמרה של למעלה מ-10,000 איש, בניגוד להנחיות. את ליברמן זה לא עניין, רק אחרי שהפיד היה מפוצץ בביקורת על פוליטיקאים שלא מגנים את הלוויה, נזכר ליברמן לגנות. אתמול יש אותה לוויה, 2,000-3,000 איש בבני ברק, אגב בכלל לא בחוגי הליטאים או הספרדים, חוגי סד מהקיתונים. ליברמן ממהר לגנות, 1, 2, 3 ציוטים וסרטונים ופייסבוק. כלומר, את רואה שיש לו פה מטרה, ידוע הרי שלא מעט מנדטים של ליברמן הם רוסים, חלקם בכלל גויים, זה קונה אותם, זה קונה אותם, ההסתה הזו נגד המגזר החרדי, בכלל לא מעניין אותם נתונים, נכון או לא נכון, סרטון אחד אחרי השני, זה לא גובל באנטישמיות, זה אנטישמיות תאורה, אני חושב שעושים נכון הח"כים החרדים שכמעט ולא מגיבים לו, לפעמים לא מתאפקים במליאת הכנסת ומגיבים, אגב, זו האסטרטגיה של הקמפיין, גם של יהדות התורה וגם של ש"ס. כל תגובה לליברמן, תעצים אותו ותביא לו עוד חצי מנדט, עוד מנדט. בעבר הם לא התאפקו והגיבו לו, וממש הייתה איזושהי אסטרטגיה לצאת בתגובה ולהרים שקופית על כל סרטון של ליברמן, אבל עכשיו זה לא שם. טוב, ממש לסיום, אני רוצה לשאול אותך על דברים שאתמול גנץ מפרסם. בפרסום הזה הוא שר התקשורת, כל פעם הוא מחליף כובע. אחרי 3 שנים של עיכוב החלטתי לשים סוף לסחבת ולהעביר 35 מיליון שקלים להפקות מקור ישראליות. מדובר בכספים שהיו תקועים וכו' וכו'. 35 מיליון שקלים, לא שמעתי יועץ משפטי שאומר מדובר בכלכלת בחירות, כמו שהוא עשה במקרים של הליכוד, או באיזשהו כסף שקשור לקמפיין הבחירות. הוא בתור שר תקשורת בני גנץ מעביר 35 מיליון שקלים להפקות מקור. בתקופת בחירות. לכי תדעי, אולי זה תואם שהמיקרופון של היועץ המשפטי מנדלבליט היה פתוח. כן. באותו זמן זה תואם. אבל
שאלה, מה ששאלת, אני שואל את עצמי ואת המאזינים גם כן, למה כשנתניהו מחליט לטובת בריאות, כשהוא שומע את דוקטור שרון אלרואי שצריך להאריך את הסגר, אז זה הופך למגפה פוליטית, כמו ששמעתי אתמול לדוקטור עידית מטות מיכילוב, שטענה שזה מגפה פוליטית והכל אחראי ראש הממשלה נתניהו, וכשגנץ בשיחת זום מעביר 35 מיליון שקלים לאנשי התרבות, אז זה לא פוליטי. אבי רבינה, הדברים ברורים, כתב פוליטי רדיו קול חי, תודה רבה, תודה. ערב טוב. מצטרף אלינו חבר הכנסת ינון אזולאי משס. שלום, ערב שלום, טוב. שלום, שלום. ערב טוב לך ולכל הצופים. מה שלומך? שמי, באופן האישי טוב. עובדים, קודם כל ראינו אותך על המסך עם גפני לפני כמה דקות. אני קודם כל לא מפספס ועדה. ועדת כספים. ועדת כספים, אני חבר ועדת כספים, לא מפספס שום ועדה, אני חושב ועדה חשובה, שנעשים בה הרבה דברים. וגם כיף להיות עם גפני, תאמיני לי שזה... תשמע, הדברים שאתמול מפרסם השר דרי על התחלואה בחברה החרדית, הוא כותב ככה, מקדם ההדבקה ה-R במגזר החרדי עומד על 0.9, ומוריד את מקדם ההדבקות הכללי ל-0.99, רואים את הגרף, אני רק אתאר לצופים, רואים את הגרף, והחברה החרדית במקדם הנמוך ביותר. נכון. איך זה מתכתב, חבר הכנסת אזולאי, עם כל מה שראיתי בשבועות האחרונים בתקשורת הישראלית, וגם אצל הפוליטיקאים, אגב? יאיר לפיד, ליברמן וגם בנט שהצטרף לחגיגה הזו. אני חושב שהשאלה לא אמורה להיות מופנית אליי, כי אם את רואה שהציבור החרדי יורד בער, אז תפני את השאלות לאלה ש... אתה יודע למה אני מפנה לך את השאלה? לאלה ששואלים את זה. אתה יודע למה אני מפנה לך? כי משהו התפספס לי עם נבחרי הציבור החרדים, בעברת המידע לציבור החילוני והמסורתי. לא. משהו פה התפספס, כי תראה, התקשורת יודעת מה לעשות. לוקחים לוויה, מראים את זה... לא מדברים על אירועים אחרים. כמובן שאנחנו מגינים הפרות באופן עקבי, ותלמודי התורה של ש"ס גם סגורים, מוסדות החינוך של ש"ס סגורים, אבל משהו התפספס לי בעברת המסר לציבור החילוני והמסורתי בישראל. אני חושב שמה שהתפספס במסר זה שהציבור אולי עדיין לא הבין שהתקשורת נמצאת רק בצד אחד של המפה. היא לא נמצאת בצד באמת שהיא צריכה להיות בשני הצדדים. היא נמצאת בצד אחד, והצד אחד אומר, אנחנו בעצם רוצים לראות את ממשלת נתניהו נופלת. אתם היום תומכים בנתניהו, אז אנחנו לא מחבקים אתכם. אנחנו מכים בכם. וזו הבעיה הכי גדולה. בגלל נתניהו? אני חושב שברגע שהם רואים שאנחנו מחבקים את נתניהו, מחזקים את ממשלת ימין, לא טוב להם. לא טוב לתקשורת לראות שנתניהו בכל זאת בסקרים עולה, ש"ס לא יורדת, יהדות התורה לא יורדת. הם מרגישים שהם פיקששו משהו. שהאר אצלנו עולה ואצלהם יורד במנדטים. זה הסיפור. זה הסיפור האמיתי. ולכן אני אומר, כשבאים ושואלים כזאת שאלה, לא צריכים לשאול אותי. צריכים לשאול דווקא את אותם אלה, את יאיר לפיד ואת ליברמן ואת בנט ואת כולם, כל החוגגים. תשאלו אותם. תשאלו את התקשורת. איפה הם נמצאים פתאום? למה בנט שינה כיוון בעניין הזה? לא מתאים לו ההתבטאויות האלה. זה חוזר על עצמו בשבועות האחרונים, גם בראיונות, גם בציוצים בטוויטר. כנראה שהוא ראה איזשהו סקר של ערוץ, מבחינת מה טוב, עם חרדים, בלי חרדים, והוא הולך על הכיוון, הוא הולך כאילו מה טוב. הוא מסתכל על מה עכשיו באופנה, ועל פי זה הוא הולך. תגיד, ממשלה אחרת, כלומר, אתם תמליצו על נתניהו, אם אני מניחה שאין שינוי בכיוון. אין שינוי. יש אופציה אחרת שאתם תשבו תחת גדעון סער? יש אופציה אחת שנקראת נתניהו עם ש"ס, עם יהדות התורה, בצלאל סמוטריץ', ואני בטוח שבסופו של דבר גם בנט יגיע. אנחנו צריכים להבין שהממשלה הזאת, עם כל מה שאנחנו מסתכל במכלול של השנה של הקורונה, אבל עשתה המון דברים גם למען עם ישראל. קחי את השר דרי, תנועת ש"ס כתנועה חברתית, היחידה שנשארה במפה. אין שום מפלגה אחרת שנשארה במפה חברתית, גם כשאמרו מפלגת העבודה שהיה אמיר פרץ החברתי, גם זה נמחק, נגמר. התנועה היחידה שנשארה זה ש"ס החברתית, ש"ס חברתית שדואגת לחלשים, ש"ס חברתית שדואגת גם בתקופת קורונה, את ה-700 מיליון שלצערי עדיין זה תקוע, אבל לא בגללנו, אבל התורה שנמצא במקום החברתי... אני רוצה להתחבר לעניין החברתי, דיברת גם בוועדת כספים על עניין העמותות והכסף שנתקע בעברה אליהם, מה קורה פה? אני אתחיל ממה שהתחלתי בוועדת כספים. כן. בנושא, קודם כל, עד כמה אנחנו חברתיים, כל התקשורת היום הייתה, ואת גם נתת לזה חלק מהזמן, איפה כולם נתנו את הפוקוס היום? משפט נתניהו. כן. בבית המשפט המחוזי בירושלים. מדינה מתוקנת הייתה צריכה פחות להתייחס באדם ולהתייחס מה העם צריך. באותו רגע, באותו זמן, נמצא חבר הכנסת משה ארבל בבית המשפט המחוזי בחיפה. כן. על מה הוא נלחם?
שיכירו בפריפריה, שיכירו באותם אלה שרוצים להגיע לנחל אסי, זה את ואני. כן, אז בוא ניתן את הכותרת, יש היום דיון בעניין נחל האסי. שתנועת ש"ס הגישה אותו, ביחד עם חבר הכנסת משה ארבל, נגד קיבוץ ניר דוד, שלא נותנים שם להגיע לכל אחד. מי לא נותן אותם האליטות מהקיבוצים? הם לא נותנים לנו להיכנס לשם. אנחנו כחברתיים, אריה דרעי לקח את הדגל הזה, ואמר, אנחנו מגישים עתירה לבית המשפט, ביקשנו דיון בית המשפט. אני לא יודע מה נסגר שם, עדיין לא הותקנתי, אבל עצם זה שאנחנו מצאים בכל מקום, אפילו בדברים, אפילו בבילוי הקטן הזה, זה אמירה. ואם אני רוצה להתחבר מהאמירה הזאת למה ששאלת, כשאני מגיע ואני עובד מאוד קשה בוועדת כספים להביא בתקופת קורונה, כשחילקו כסף, כשיש כסף, הבאנו 100 מיליון למי? לאזרחים שמסתכלים עלינו עכשיו ורואים אותנו, אנחנו נתנו להם, ביקשנו בשבילהם דרך העמותות, שהעמותות האלה בעצם מה עושות? נכנסות מתחת לאלונקה ולאו דווקא בקורונה. בכל יום בואים נמצאות תחת האלונקה, שמדינת ישראל הייתה צריכה לקחת את זה. 100 מיליון מיוני עדיין לא מצאו לנכון להעביר אותם, אז כל פעם מושכים אותם, משרד המשפטים, משרד האוצר, משרד המשפטים, משרד האוצר, זה נשבר. הוציאו כבר את התמיכות, הראו את התמיכה שנמצאת במשרד האוצר, לינק, דבר פשוט, לינק. לא יודעים לעשות את זה. מביאים דיון בבית... מי? פקידי משרד האוצר? פקידי משרד האוצר, מטילים את זה על משרד המשפטים, חזרו אחר כך, הראו ממשל זמין. תעשו לי טובה, כשאתם רוצים להעביר משהו בלחיצת כפתור אתם עושים. על מי אתם באים לעבור? איך זה כל הזמן קורה? אתם נבחרי הציבור, אנחנו... עוד, אתה יודע, עוד האמירות של שאול מרידור וקרן טרנר מהדידות באוזן שלי מתחקיר עובדה. עוד פעם פקידי משרד האוצר תוקים כסף שמגיע לאנשים החלשים בחברה הישראלית? בדיוק ככה. בדיוק הכסף הקטן נתקע אצל האנשים החזקים במשרד האוצר. האנשים האלה, שאותם אלה שלא יודעים אפילו לדעת מה, הם באים לדיונים, תשאלי אותם אם הם פעם ביקרו בפריפריה, תשאלי אותם אם פעם בכלל ידעו מה זה חלשים, תשאלי אותם אם ידעו מה זה ללכת עם נעל קרועה באותו ילד, תשאלי אם הילדים שלהם ידעים מה זה נעל קרועה. אנחנו באנו מהמקומות האלה, אני לא מתבייש להגיד את זה. אני גדלתי באקו, איפה גדלתי? עם החברים שלי האלה, כולם מהפריפריה. למה? כי אנחנו יודעים מה זה, באנו מהמקומות האלה, עד היום אנחנו מסתובבים שם. אנחנו אוהבים את האנשים האלה, אנחנו חיים איתם ביחד. אז אלה יבואו ויגידו לנו מה לעשות. הם לא מבינים מה זה פריפריה, אנחנו מבינים. אז אני, כן, אני מרגיש מעליהם ואני אגיד להם מה זה פריפריה. אני אגיד להם מה זה להיות חברתי. כן, אני, ינון אזולאי, אותו אחד שבא מאקו, יודע מה זה פריפריה, יודע מה זה האנשים הקטנים האלה, ואני יודע לתת להם את התשובה, ולהסתכל לאותם אנשים בעיניים, אבל האוצר, אני אסתכל להם בעיניים ואגיד להם, אתם לא יודעים, אתם משקרים עלינו, אתם משקרים על הציבור. בואו נתחבר לאותם דברים, בנושא אחר, אבל דיון במליאה לנושא הצ'קים. צ'קים. תגיד לי, 2021, אבל לא, צריך להגיד, בדיוק האנשים שזקוקים לזה, עדיין עושים שימוש רחב בצ'קים. נכון. ויש בעיה עם הבנקים. יש, קודם כל הביאו חוק של ניוד. חוק מבורך, אדם שרוצה להתנייד, כמו שבפלאפונים פעם רצינו להתנייד, היה בעיה של מספרים, הפעם אתה יכול להתנייד עם החשבון. יש כל מיני ניואנסים בפנים, אם יהיה הגבלה, לא תהיה הגבלה. אני בוועדת הכלכלה, חבר הכנסת יושב ראש הכלכלה, חבר הכנסת מרגי, הביא את זה לדיון. נכנסתי לדיון ואני למדתי קצת את החומר לפני זה, ואמרתי, תשמע, יש אנשים שיש להם צ'קים מוגבלים, אתה יודע, תן להם את האופציה בקורונה, תן להם עוד קצת אוויר. התנגדו, לא היו מוכנים לתת בנק ישראל בשום פנים, ואופן לא, אין אנשים. עוד פעם, יושבים שם אנשים שנמצאים, שלחו לי את הנתונים, שלחו לי כל מיני גרפים, תאמיני לי, הסתכלתי על גרפים, הם יודעים לעשות גרפים צבעוניים בצורה הכי יפה שיש. אבל אני אומר לך, בסופו של דבר, אותו אחד, אותו אזרח קטן, הוא בעצם מגיע בקורונה והוא נעשה פתאום חלש, הוא נעשה פתאום, אין לו עמוד שדרה, אין לו אנשים שיתמכו בו. זה התפקיד שלנו. באתי וביקשתי שפחות בתקופה הזאת, שנגמרה בדצמבר, שהדירוג האשראי, על הצ'קים לא הסכימו בכלל, ואני אמשיך להיאבק. לפחות שהדירוג האשראי שלו לא ייפגע, שיקרה כקורונה, שזה נגמר בסוף דצמבר, בראשון לינואר. אחרי מאבקים הסכימו שאותו חלש יהיה עד סוף חודש שישי. אני חושב שזה הישג. אני מסתכל על האלטו, הדבר האלטו. סבתא שלי רוצה ללכת לאלטו, לשים, היא לא יודעת מה זה להכניס כספומט, מאיפה היא יודעת מה זה? אנשים שלא יודעים מה זה. אנשים החלשים שנמצאים איתנו ויחיו אותנו, בעזרת השם עוד הרבה שנים. רוצים לדאוג להם. בנק, אין אלטו. מה זה אין אלטו? מה זה אין אלטו? מה זה אין את המעטפה הזאת? אז בעיקר שלפחות שידעו את בנק ישראל, הביאו את זה פעם בחצי שנה לוועדת כספים. זה הדבר שבשבילו אנחנו נמצאים. בשביל אותם אנשים חלשים, הלשכה שלנו פתוחה כל הזמן. אני לא נמצא רק בבחירות ונמצא, הולך, עושה סיבוב בחירות וחוזר. אתם יכולים לקבל, והטלפונים שלי מפורסמים לכל, ולכל עם ישראל, ולא משנה לי מי הוא. דתי, חרדי, חילוני, ערבי, לא משנה מה הוא. אדם שצריך עזרה, אנחנו נעזור לו, תנועת ש"ס בשביל זה כמה. טוב, אם מותר לי לשאול אותך אם נשאר איזשהו שריד של השפעת הקורונה? כן, אני, ואולי גם זה הזדמנות. לצערי, נשאר שריד של הקורונה, נשאר
החוש הריח שלו חזר. וואו, כמה חודשים כבר דיברנו בזמנו? אני מדבר מחודש תשיעי, שאני אמצא עם זה. יש לפעמים גם אולי כאבי גב, לא יודע אם זה משם או לא, אבל אני קודם כל מודה לקדוש ברוך הוא שזה מה שנשאר. אני מודה לקדוש ברוך הוא שאשתי יצאה מזה גם. היא הייתה אז בחודש תשיעי. כשאנחנו מסתכלים על היום מה קורה עם אנשים בהיריון, אני מודה לקדוש ברוך הוא שזה קרה לנו אז ולא היום. כן. ולכן זה הזמן להגיד לכל האנשים. אל תחשבו על זה, אל תסתכלו על זה כקל. הקורונה זה מכה כואבת. אנחנו לא יודעים איך היא טיפול על הילד, ולא יודעים איך היא טיפול על המבוגר. יש כאלה שיחטפו את זה קל, אבל יש כאלה שקשה, ויש כאלה שלא יוצאים מזה. כן, לכן אנחנו שומרים על זה, לכו להתחסן, ולשמור על כל כללי הוראות משרד הבריאות. חבר הכנסת ינון אזולאי מש"ס, תודה שהגעת לאולפן שלנו. תודה רבה, תודה. פרסומות קצרות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, מה העניינים? בסדר, מה שלומך? נשארת מספר 7, צריך להגיד, ברשימה. כן, אנחנו בכלל, אם שמת לב, איש של יציבות. הכל משתנה, הכל זז, הכל מבעבר. חוץ מהמנדטים. ישראל ביתנו, מפלגה של איש של יציבות, עם אותה אג'נדה, עם אותה רשימה, שאגב, אני חושב, כמובן אני לא אובייקטיבי, אבל כסיעה באופוזיציה עשינו הרבה מאוד דברים, יש לנו הרבה הישגים. אני גאה בסיעה שלי, ואני גאה שאנחנו איש של יציבות, וכולם יודעים ש- what you vote is what you get. חוץ מהמנדטים. למה? תראי את סקר אתמול של דיירקט פולס. כן. יש כבר איזושהי תזוזה קדימה. יש להם אמינות בסקרים, אני חייבת לומר, אמרתי את זה גם אתמול בשידור. כן, אז יש לנו שם 9 מנדטים. הרי בסוף, את יודעת, כל המפלגות מתמאמרות עם המסרים וזה, אנחנו מאוד מאוד ברורים, אנחנו אומרים איזה קואליציה אנחנו רוצים, אנחנו אומרים היחידים שאומרים בצורה מפורשת שלא נשב, לא עם המפלגות החרדיות, לא עם הרשימה המשותפת, ולא עם בנימין נתניהו. ומי שרוצה להקים פה קואליציה אחרת, ציונית וליברלית, אנחנו הכתובת, כי אנחנו ערבות. יופי, אז התלבשתם על הקמפיין החרדי, ועליתם קדימה. תקשיבי, עזבי, הרי הקמפיין החרדי זה לא באמת קמפיין. מה זה לא קמפיין? זה כל הקמפיין. לא, אבל יאללה, זאת המציאות. אנחנו אמרנו כבר, עוד לפני שהתחילה הקורונה, שיש פה מדינה בתוך מדינה, שיש פה אוטונומיה, שהמנהיגים החרדים חושבים שלעולם חוסן. הם נמצאים בסוג של שקרון כוח, אי אפשר לנהל אתם שום מסע ומתן, להגיע לשום, לשום הבנות. ולכן אין שום... מה זה שום מסע ומתן? אין שום בעיה. הם לא חלק מהחברה הישראלית? הם לחלוטין חלק... הם מנותקים מאיתנו, אי אפשר לדבר איתם? קודם כל הם לחלוטין חלק מהחברה הישראלית, אבל הם, כמו שאמרת, הם מנותקים. תראי. מה קורה ברחובות בני ברק, ומה קורה במודיעין עילית, מה קורה במקומות האלה. ובתמרה. כל המחאות. ולוויה ביפו של החברה הערבית. וגם בתמרה, נכון. ותל אביבים שמסתובבים במרכז העיר בלי מסכות. את יודעת מה ההבדל? ומפגינים. לא, אין הבדל. לא, אז תני לי לרגע לשים לך את הנקודה מה ההבדל. ההבדל הגדול ביותר, שכאן בנובר בחוסר ציות ממסדי, ממוסד. זאת אומרת, המנהיגים של הציבור אומרים במפורש לציבור שלהם לא לציית להנחיות. בתל אביב, זה אנשים שעוברים על החוק, יש משטרה שתטפל. יש, אבל, אתה אבל... יודע, לחרדים, לחברה החרדית יש את הרבנים והאדמורים, לחברה החילונית יש את מנדלבליט, שאומר להם, צאו להפגין, והם יוצאים תקשיב, להפגין. אבל... אגב, אלי אבידר השתתף בהפגנה נכון, כזאת של מכחישי קורונה לא, ללא לא, מסכה. תקשיב, אז, אתם מדברים יערה, על זה? אני חושב שחייבים לשקף את המציאות בצורה, כן. בצורה נכונה. בוא תתקן אותי, אם אלי אבידר לא השתתף בכזו הפגנה. קודם כל, הפגנות מותרות בחוק. בחוק? לוויות, מי קובע את החוק? מנדלבליט החליט את זה. לא, עד כמה שאני... זה מה שהזוי. לא, לא. על החרדים אתם אומרים הפרות ועל מנדלביט... עד כמה שאני יודע, עד כמה שאני יודע, התעדכנתי רק לפני דקה. כן. לנתניהו יש רוב בכנסת. אמת. והוא היה חייל להעביר כל חוק שהוא רוצה פחות איתך. או יותר, והוא לא עשה את זה. אז אם יש טענות, אז טענות הם אליו. לגבי הפגנות שאל אבידר סטטף אליהם, זה לא יהיו הפגנות של מכחישי קורונה, ולא יהיו הפגנות של שום דבר. היה שם עניין של דרכון ירוק, הוא רצה ללכת ולהשמיע, ויותר נכון, ולשמוע. ואנחנו, בואו נשים את זה רגע סוף. אנחנו לא מכחישי קורונה, ואנחנו לא נגד החיסונים. זה הכל ניסיונות. את יודעת, כשאין כבר על מה לתקוף, כשכבר אין טיעונים משמעותיים, אז מתחילים להמציא כל מיני קמפיינים מוזרים ולא רלוונטיים. בואו נסתכל על המהות בעיניים. ראינו שם את אלי אבידר, ראינו את האמירות שלו. קודם כל הוא הגיע להפגנה, זה בסדר. אבל עוד פעם, בואו נסתכל על המציאות בעיניים. תראי, מערכת החינוך. אנחנו, יחד עם מקסיקו, המדינות היחידות בעולם, שמערכת החינוך לא נפתחה אפילו ליום אחד באופן מלא. עכשיו אני שומע כל מיני אנשים אומרים אין כסף. אני כחבר ועדת כספים יכול להגיד לך שבקיץ הוקצה 1,650,000,000 שקל להכנת מערכת החינוך לעבודה לצד הקורונה, שזה אומר לזכור מבנים נוספים כדי לצמצם את כמות הילדים, אולי לגייס את הסטודנטים להוראה כדי שיוכלו לתגבר את צוותי ההוראה. באוקטובר, נכון לאוקטובר, לפי דוח של החשב הכללי, בוצע רק 4% מהכסף הזה.
ונכון לדצמבר 54. אתה לא צריך להגיד לי שבמשרד האוצר הכספים לא עוברים. אז לא, לא, הכסף היה במשרד החינוך, לא במשרד החינוך. הכסף עבר. אבל העובדה היא שיש פה כישלון בביצוע. זאת אומרת, היה כסף ואף אחד לא ביצע אותו. עכשיו, בסופו של דבר זה ילדים שלנו, שאפשר לקרוא להם דור עבוד. את יודעת, מדברים על כיתות נמוכות, עד כיתה ד' וי' א' י' ב', שהם נמצאים בבעיה מאוד מאוד קשה. אבל למה עם הילדים שמכיתה ה' עד כיתה י' הם בכלל לא ראו כיתה כבר יותר משנה? אתה בעד פתיחת מערכת החינוך באופן מיידי? אני חושב שחייבים לפתוח את מערכת החינוך, כמובן במשנה זהירות ובדרך שצריך לעשות את זה, ואני אומר לך, היה כסף, אפשר היה להכין את זה, ואני מקווה שהכסף הזה לא בוזבז לצרכים אחרים. אפשר להכין את המערכת, אפשר לעשות את זה, עובדה. אגב, לא צריך להמציא גלגל. בואו נראה מה קורה במדינות אחרות. במדינות אחרות יש מערכות חינוך פועלות, נכון, עם מגבלות. עכשיו, זה חוזר לאותה בעיה. אם היינו אומרים, ואם הממשלה הזאת הייתה מספיק אמיצה, ואומרת, חבר'ה, בואו נפעל לפי סגרים והגבלות דיפרנציאליות, אז כנראה שלא היינו מגיעים למצב שהגענו אליו. אבל זה לא עבד הדיפרנציאלי. נכון, את יודעת מה, את יודעת, הרמזור לא עבד בשום מקום בעולם. לא, את יודעת למה זה לא עבד? זה לא עבד מסיבה אחת פשוטה. כי ממשלת ישראל לא מסוגלת להכיל ריבונות, לא על בני ברק ולא על תמרה. אבל זה לא עבד בשום מקום בעולם. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. אנחנו רואים דוגמאות מצוינות. תן לי את ניו זילנד. לא, עזבי ניו זילנד. שהיה שם סגר ובאוסטרליה גם. לא, עזבי ניו זילנד. אני מדבר איתך על סינגפור ועל טיואן, על מדינות אחרות שכן יודעים לעבוד. עכשיו, עוד פעם, הרי אם מלכתחילה הפעולות של הממשלה לא היו מונעות מאינטרסים פוליטיים ומפניקה ומאובדן עשתונות, והיו מסבירים לציבור בצורה פשוטה מה ההנחיות, כנראה שהציבור היה מבצע, אבל היום הציבור כבר איבד עניין לחלוטין, אף אחד כבר לא מתירי. בכל העולם, באירופה, אם לא היה סגר, הכל קרס. כשעשו דריפנציאלי או רמזור, איך שלא תקרא לזה, זה קרס. בניו זילנד ובאוסטרליה, הם הגיעו למצב שהם הגיעו בגלל סגרים הרמטיים על 3-4 מקרים, מקרים בודדים במדינה. אבל איך הגענו למצב שאנחנו מדינה מספר 69 בדירוג של HWO, אם אני לא טועה, בטיפול בקורונה. 69. אנחנו במדינה הראשונה בעולם בחיסונים. כן, נכון, אבל עובדה שזה לא כל כך עובד, משום מה. לא עובד החיסונים? לא, תראי, התחלואה לא, לצערי, כן, אני אומר לצערי, התחלואה לא יורדת, כנראה שזה לא מספיק, כנראה שצריך לעשות עוד פעולות. וקודם כל צריך לרכוש את אמון הציבור בחזרה, ולבוא ולומר לו, חברים, אלה הנחיות, ככה פועלים, איפה שיש תחלואה, וזה לא משנה איזה מגזר זה, חרדי, ערבי, חילוני, כל אחד, איפה שיש תחלואה גבוהה, שם צריך לטפל, בכל שאר המקומות, צריך לשחרר. אני כבר לא מדבר איתך על עולם התרבות, שכבר, את יודעת, נמצא הרבה מעבר לקריסה, בעולם הספורט. אתה יודע, אבל מה לעשות? זה קורונה, חבר הכנסת קושניר, מה לעשות? אין בעיה. אפשר לעבוד לצד הקורונה. צריך רק לרצות. ואגב, אנחנו שמענו כבר מומחים במשרד הבריאות, שאומרים בצורה מפורשת, כנראה שסגר זה לא הכלי הנכון. ואנחנו כל פעם נכנסים לעוד סגר. ואגב, את יודעת מה? עכשיו אנחנו יוצאים מהסגר, נכון? כן. אין תוכנית. מה עושים? מערכת החינוך, שמעתי היום החלטת ממשלה, החליטו לא לפתוח, אולי נכון. ביום רביעי. מה זה ביום רביעי? אבל איך מתכוננים? אתה מתעדכן מיום ליום, אבל זה המצב. אבל בואו תייצרו מתווה. דוקטור אלרועי פרייס אמרה, ברגע שאנחנו עוברים את ה-1.1 או 1.2 במקדם ההדבקה, אנחנו מכפילים את עצמנו כל הזמן. זה נכון. זה הסכנה. זה נכון, אבל איך את מודדת את זה? זאת אומרת, אם כך, אז למה יצאת מהסגר? זה אומר שיש פה ההחלטות הן לא הגיוניות, הפעולות הן לא הגיוניות. זה אומר שיש פה פאניקה ואובדן השתונות ואיבוד שליטה. בסופו של דבר, עם כל, את יודעת, ביקורת והכל, יש פה יותר מ-5,000 מתים. יותר מ-5,000 מתים. מישהו חייב לקחת על זה אחריות? אתה אומר שעם נתניהו אתם לא תשבו, ועם החרדים אתם לא תשבו. כן, ועם הרשימה המשותפת. סמוטריץ' והרשימה המשותפת גם לא תשבו. סמוטריץ'? סמוטריץ' עם השותפות שלו לבן גביר, בעצם הוכיח עד כמה הוא קיצוני וגזען, והוא לא פרטנר שלו. אז בגלל בן גביר אתם לא תשבו... לא, גם סמוטריץ' שמו, ידענו שהוא גזען. בקדנציה הקודמת הוא רצה לשנות את חוק השבות, רצה להחזיר את מערכת המשפט למשפט בימי שלמה המלך. אז סמוטריץ' לא מפלגת העבודה מקובלת עליכם עם הגורמים שאנחנו רואים שם, גם עם פססי מרן, המספר 7 שמתגעל כך שהיא נוסעת בצפירה וכו'. מאוד בעייתי. צבא הכיבוש היא קוראת לצבא הגנה לישראל. אני אומר ככה. אנחנו חייבים להחליף את השלטון. את השלטון הזה צריך להחליף כי השלטון הזה נכשל. כי השלטון הזה א' לא מסוגל להכיל ריבונות על חלקים גדולים מהשטח בתוך מדינת ישראל. השלטון הזה לא מסוגל לטפל בקורונה, השלטון הזה הביא אותנו לקריסה כלכלית. ולכן, את יודעת, בוחרים מאלטרנטיבות אפשריות. גם אם יש גורמים אנטי-ציונים מסוימים במפלגות כמו למשל מרץ שהכניסה... אני אומר לך, תקשיבי,
אני, מרד זה לא כפופתי שלי, וגם עבודה זה לא כפופתי שלי. אבל תשבו איתם. אבל אני קודם כל רוצה לבנות בסיס, שמורכב מארבע מפלגות, שזה אנחנו, יש עתיד, גדעון סער ונפתלי בנט. אין לכם 61. רגע, שנייה, נכון. זה בסיס שאמור לקבוע את קווי היסוד של הממשלה הבאה. ומי שיש לו יותר מנדט, אם הוא זה שיהיה ראש ממשלה. ואחר כך נראה איזה שחקנים אפשר לצרף. מה הבעיה עם האנשים, עם המפלגות שאמרתי שאנחנו לא נשב איתם בוודאות? ברור שהליכוד הוא פרטנר טבעי של ישראל ביתנו. הבעיה שמי שעומד בראשו זה נתניהו, שכל מה שעושה זה משאבד את המדינה לצרכים האישיים שלו. אז אם יום אחד נתניהו לא יהיה שם, אין ספק שהליכוד זה פרטנר. לגבי הרשימה המשותפת, ברור שמדובר ברשימה שתומכת בטרור, איתם אנחנו לא יושבים. ומפלגות חרדיות, כפי שאמרתי, הם חושבים של עולם חוסן. תשמע, אני רוצה להראות לך דברים שעלו באינסטגרם של יושב ראש המפלגה שלך, ליברמן, היום. אנחנו רואים את זה עכשיו על המסך, אני אקריא לך את הדברים, כי זה קצת קטן מכאן, אבל דברים שהוא כותב על החרדים. נחמיה לי ל... מה הקשר, כן, לא, אני יודעת שזה רחוק לך, מה הקשר בין נטע ברזילי לחרדים? תשובות של גולשים שמעלה ליברמן אצלכם באינסטגרם, שניהם מפקפקים על המציאות, שניהם מסובבים תרנגולת מעל הראש, שאחרים בבסה הם סבבה, החרדים עושים מה שהם רוצים. תגיד, אמרנו קמפיין נגד חרדים. זו הרמה, באמת ככה צריך להתנהל? את לא באמת רוצה שאני אתייחס לזה של הגולשים. כן, אבל ליברמן העלה את זה אצלו. תקשיבי שנייה. ליברמן עשה קופי פייסט, העלה אצלו. תקשיבי שנייה. צריך להבין שיש פה מלחמה על חזון של מדינת ישראל. איזה מדינה אנחנו רוצים לראות? דמוקרטית, ליברלית, יהודית וחופשית, או שאנחנו רוצים להפוך להיות איראן בגרסה יהודית. נגד זה אנחנו נלחמים. עכשיו אני אצפר לך עוד סיפור. היום היה דיון במליאת הכנסת, שאני יזמתי, ואני מאוד שמח שהצלחנו לאסוף 25 חתימות. בני גנץ החליט שתוכנית ממדים ללימודים מעכשיו מותנית בשעות התנדבות. עכשיו, מה זה תוכנית ממדים ללימודים? זה תוכנית, זה מלגות עבור לוחמים שהשתחררו מצה"ל ואמורים להתחיל את הלימודים שלהם. התוכנית הזאת, מי שיזם אותה זה אביגדור ליברמן ב-2016 שהיה שר ביטחון. פתאום מכניסים 60 שעות נוספות שהם צריכים להתנדב. 3 שנים שהם התנדבו ולחמו על מדינת ישראל, זה לא מספיק. אז מה הסיפור? אז הסיפור הוא שכנראה יש להם בעיה תקציבית. ואז אמרתי לבני גנץ, אדוני, יש לך לשכה של ראש הממשלה חליפי, שגם ככה מיותרת לחלוטין, לא מופעלת. זה עולה 5-6 מיליון שקלים בשנה. בוא תפנה את הכסף הזה, תעביר את זה כדי שהחיילים יקבלו. אני מאוד שמח שהצלחנו להזיז את זה קדימה, אנחנו מעבירים את זה לדיון בוועדת החוץ וביטחון, אנחנו נדרוש את הדיון הזה שיקרה כמה שיותר מהר, כי אין שום סיבה שלוחם שמשתחרר מצה"ל צריך לתת עוד משהו בשביל לקבל שגם ככה מגיע לו. למה אני מזכיר לך את זה? שפו על זה, לסיום. אני מזכיר לך את זה כי מדובר פה בסולם ערכים שקרה לו משהו. והממשלה הזאת משום מה לוקחת את זה לכל מיני כיוונים ממש ממש לא ברורים. במקום לחזק את האוכלוסייה שתורמת, ציונית, שרוצה להילחם עבור המדינה הזאת ונותנת עבורה, תורכים בכל מיני מקומות אחרים. תודה רבה שהגעת אלינו לאלפון, חבר הכנסת אלכס קושנר, ועלית על כל השאלות. בהצלחה בבחירות. תודה רבה. מה אנחנו עכשיו הפסקת פרסומות? פרסומות ומיד חוזרים. חזרנו עכשיו, נעסוק בדיון הבוקר בבית המשפט המחוזי בירושלים, בו נכח גם ראש הממשלה נתניהו. קודם כל, שלום לדינה דיין. שלום יערה. תודה שהצטרפת אלינו בפאנל. יהיה פה מעניין, תכף תגידי לנו. אם היא נמצאת, זה בטוח, ביקרתי. עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו בערוץ 20. דינה, מה חשבת הבוקר שראית את ראש הממשלה נכנס לבית המשפט? שאנחנו צריכים חוק צרפתי ודחוף. וואו. ככה חשבתי. ומי הראשון שקרא לזה? יאיר לפיד. כן. בצורו. כי אם אתה דמוקרט אמיתי ואתה רוצה מדינה דמוקרטית אמיתית, אתה צריך להילחם בשביל זה. וזה עשה לי באמת היום מחשבות על זה שאנחנו צריכים לשנות פה את כל הסיסטמה. חוק צרפתי צריך להגיד, לא ניתן לפי חוק צרפתי. זה הפך להיות כותרת כזאת, שכולם כאילו עומדים וצועקים. אגב, הכותרת, זה מעניין. רגע, בוא נסביר לצופים מה זה חוק צרפתי. לא, חוק צרפתי בעצם בא ואומר פשוט, שבעבירות למעט עבירות חמורות של רצח וכו', בזמן שראש ממשלה מכהן, הכל מוקפא. מקפיאים את זה כאיזה משבש סדרי שלטון. ונחקור לאחר מכן. ואני אגיד גם מה יותר גרוע מזה. כי באמת אצלי, הסיטואציה הזאת מעלה שאלות. האם השימוש בבתי המשפט
כדי לעשות פיגועים פוליטיים. אתה לא מצליח לעשות את, את השינוי בקלפי, אז אתה משתמש. הרי אנחנו לא תמימים ואנחנו רואים את המציאות, ויכולה להיות היום לראש הממשלה שהוא מימין, ומחר זה יהיה ראש ממשלה משמאל, והשיטה הזאת רעה ולא עובדת, כי ראש ממשלה מכהן צריך לקבל חסינות מוחלטת. ואחר כך שיסתבך עם החוק ויתבעו כן, אותו ויקסחו אותו והכל. לא מתבטלות. לא, הם פשוט יוצאו, זה הכל. אגב, השם של המאמר הזה של יאיר לפיד היה חקירוקרטיה. נכון. וכולי, ופתאום היום הוא מתהפך, זה ברור. אז כאילו, תראו, כי הדיון בעצם פה, אז מה שיגידו מצד שלנו, זה יגידו, אז שיתפטר עכשיו. אבל שיתפטר עכשיו זה בעצם, זה בדיוק ה... שיתפטר עכשיו זה לתת לו יועמ"ש שהוא פקיד. לא, לא קשור. לא, זה מה שזה אומר. אתה תצא מזה. זה אומר את הכוח, נכון. להפוך את השלטון. כי מה יקרה, אנשים צריכים להבין את זה, ועוד פעם, אני אומרת את זה כאשת שמאל, חד משמעית כאשת שמאל, אני אומרת את זה, וכמי שהדמוקרטיה חשובה לה, מה שקורה זה שיש אדם שיושב, הוא פקיד אומנם, אבל הוא איש שמחזיק המון כוח, שבמקרה הזה יכול לחסל קריירה פוליטית של כל פוליטיקאי בישראל. ויש הבדל גדול בין נבחר ציבור לפקיד. זה מתיישב עם התיאוריה של אבישי בן חיים. לגמרי. את מדברת על האליטות והניסיון של האליטות. והיום הגנתי על אבישי, באמת אני חוטפת על זה, אבל אני לא יכולה לא לעשות את זה, כי זה בנפשנו הדבר הזה, בסופו של דבר. רק נגיד שבערוץ שבו הוא משדר, היה עימות עם הפרשן המשפטי. וקראו לו שקרן, וזה באמת השתקה. שהתגיש לו הפרשן המשפטי ברוך קרא, והיה שם עימות, וקראו לו שקרן בשידור, ואמרו שהוא... שזה לא פרשנות מה שהוא אומר, זה שקר. אולי נחזור לדיון בהקשר הזה, שאולי באמת אחד הדברים, מעבר לסך הכל הדיון, החלק הראשון שלו, דיון קצר, תשובה לאישום, כל הנשמים כופרים בעובדות כתב האישום, זה היה ידוע מראש, עשו מזה הצגה הרבה יותר גדולה, וכולם מבינים מדוע. החלק השני יותר חשוב, כי יש פה לא מעט בקשות מהותיות, שהגישו סנגוריה נתניהו, הראשונה ביניהם, זו אותה בקשה חוזרת, לבטל לפחות שניים האישומים בהיעדר אישור יועץ, בעניין הזה, לפי ההדלפות מהדיון, ייתכן וקיימת מחלוקת בתוך ההרכב. אגב, זה לא הדלפות, זה כתבים שהוציאו מידע. כן, האמת שהם מינוח להדלפות, כן, לא דבר לא... זה לא הדלפה, עיתונאים שחלטו באישור. הערה נכונה. ושמעו את המחלוקת. אצלנו זה היה כהדלפה, כי היינו בחוץ. כן. אבל הכוונה, מה ש... כי אביעד גליקמן נבחר להיות בתוך האולם, אנחנו לא נבחרנו. מעניין. אז מעניין... ישראל השנייה גם פה. אמר בעניין הזה, שהרי זו דרישה חוקתית של חוק יסוד הממשלה, זה לא איזה דבר של מה בכך, אי אפשר לפתוח בחקירה פלילית נגד ראש ממשלה בלי אותם אישורים. וזה חוק יסוד. נכון, ואנחנו יודעים שבזמן אמת לא ניתנו האישורים. אבל למה הם לא ניתנו? בטח לא בכתב, אלא רק למפרע וכו'. אז השופט, כשטען את זה עורך דין בן צור, אז כנראה השופט ברעם אמר לו, גם אם זה נכון, אתם מתעלמים מהמזכר החתום שהציג היועץ, שבעצם לקח את כל אותם אישורים בעל פה ורשם אותם למפרע. ובשלב הבא, כשליאת בן ארי התמודדה עם זה, אז ראשת ההרכב, השופטת פלדמן פרידמן, אומרת לה, לא ראינו אישורים לפתיחה בחקירה בתיק 4000, והיא נאלצה להתנצל, היא אומרת, ייתכן, וזה היה צריך להינתן בצורה אחרת, אבל הם עדיין עומדים בפרקליטות על הטענה שלהם, שזה בעל פה זה תקין. כן. אגב, במשפט אחד, הדבר הזה הוא מופרך מבחינה משפטית, אני אומר מדוע, הסיבה שהדברים צריכים להינתן בכתב, ואפילו חוק יסוד לא צריך לומר את זה, זה ברור מאליו, זה משום שיש חובה לנמק, לפי חוקים אחרים, איזה נימוקים יש שזה ניתן בעל פה, אם זה ניתן בעל פה, אתה לא יכול לתקוף, צריך נימוקים, כדי שמי שרוצה ללכת לבגץ, אגב, בעבר, הוגשו עתירות לבגץ, נגד החלטות של היועץ, לפתוח בחקירה פלילית, נגד שרון, נגד שופטים. וכשזה לא נכתב, אין לך אפשרות. בעצם סיכלו את האפשרות. עורך דין פוקס, כמדומני זו הפעם הראשונה שאנחנו שומעים גם על תיק 4000, על העניין של אישור של יועץ משפטי. אני לא זוכרת ששמעתי על זה בעבר. לא, אז אני אגיד את זה, זה דווקא, כי מי שקרא את כל הבקשה, זה נכתב גם בבקשה. זה נכתב, אוקיי. הם הדגישו את זה בכוונה, משום שאנחנו יודעים, תיק 4000 זה תיק הדגל. תיק הדגל הזה הוא נחלש בצורה... סעיף השוחד, לא, כן, גם בגלל שהוא היחיד עם סעיף של שוחד, וגם אנחנו מבחינת היקף העדים וכולי, כל הפרשה, מאות מקרים וכולי, אבל אנחנו יודעים שהתיק נחלש באופן דרמטי, גם משום שאותם מאות אירועים, נתניהו כלל לא נחקר עליהם, והאישום עצמו הוא תקדימי, אנחנו יודעים שהוא צנח מסיקור אוהד לענות חריגה, מענות חריגה לפתיחת דלת, כל מיני מונחים שאגב כל פליליסט שואל, מה זה, אין עבירה כזאת. כן. אמרת היום בשידור שכתב האישום נכתב תוך כדי המשפט, התנהלות המשפט, אתה מסכים עם האמירה הזו? כתב האישום נכתב תוך כדי... לא, הוא גם תלאים. כן. תלאי על גבי תלאי ותוקן, ואחרי זה תוקן שוב. ואני יכול רק לומר שגם בתיק 2000 לא הרבה עוסקים בו, כי זה נראה ככה, אבל בתיק 2000 זו עבירה שבאמת אין, אני דיברתי עם פליליסטים מהשורה הראשונה בארץ, שלא מייצגים בתיק הזה.
הם לא יכולים להסביר את העבירה. כי הרי מה העבירה? זה הפרת אמונים לנוני מוזס. לא, לא, הם באים ואומרים, לא, אני אסביר את זה במשפט, כי אולי הצופים לא יודעים. מה העבירה לפי התיאור בכתב האישום, שכשנוני מוזס, לטענת המדינה, הציע לו שוחד, תקבל סיקור אוהד בידיעות אחרונות, תמורת תיקונים בחוק וכל הנושא של ישראל היום והגבלות, הוא לא סירב מהר מספיק. כן. הוא הוליך שולל את נוני מוזס. מה זאת אומרת? הוא הפר אמונים, לא לציבור, הוא הפך אותו אלא לפיש. לנוני מוזס. נכון, וזה דבר מדהים. זה, טוב, תשמע, ואגב, מה אתה אומר על האמירה הזאת? אני ראיתי את זה היום בכל גופי התקשורת, והאמת שהזדעזעתי. נתניהו דורש דחייה במשפטו. כותרת בכל, יש מחלוקת, בכל ודאי, ערוצי זה התקשורת. זה עוד פעם. אז בוא נעביר את הנקודה הזאת. בוא נאמר שגם עד היום כן. הוא לא ביקש דחייה, להפך, אלא בגלל הסגרים, בית המשפט החליט כמה פעמים לשנות את מועדי הדיון, וגם עכשיו יש מחלוקת לגבי איזה מועד להתחיל. אז בואו נגיד אבל זה כותרת חד משמעית. זה לא, זאת אומרת, כשאני נכנסתי לאולפן עד שיערה אמרה לי את זה, אני הייתי בטוחה שהיום נתניהו עוד פעם עשה פה פוליטיקה. אנחנו יודעים על זה. בוודאות. אז בואו נסביר את זה שוב לצופים. אז אני אומר. אז בואו נסביר את זה שוב לצופים. היה היום דיון שהמשמעות העיקרית שלו זה מה התאריכים לשלב ההוכחות. לא, לא מדויק. Okay. בוא נסכם את זה. היום היה דיון בשלב שבכל תיק פלילי, תשובת הנאשמים לאישום, זה דיון קצר מאוד, ובאמת הסתיים אחרי כמה דקות ונתניהו הלך. כן. שלב ב' היה אותם בקשות של סנגורי נתניהו, חלקם עדיין פגיעה בצדק הכללי, כל הדברים האלה. ומעבר לכך, צריכה להינתן החלטה, מתי מתחילים הדיונים בהוכחות, קודם זה פרשת התביעה, ידי התביעה. זה יכול להיות עוד חודש, עוד חודשיים, עוד שלושה. התביעה אומרת שהיא צריכה עוד זמן, כי אין לה מספיק גם, אין לה עדיין תיק מוצגים מוכן. ולכן, אמנם בצד הכתבים הפוליטיים, תראו איך זה ישפיע על הבחירות, אבל אני חושב שכשיש לנו פה 338 עדים, כן. שיקח שנה לחקור אותם, זה לא באמת משמעותי, התהליך הזה הוא ממילא ייקח שנה, אז מה זה משנה עוד שבוע? אבל יוסי, אז נגיד, ראש הממשלה או פרקליטיו ביקשו עוד 3-4 חודשים לשלב ההוכחות, התביעה ביקשה, לא יודעת מה, עוד שבועיים, משהו כזה, לדעתי עוד שבועיים, שלושה. בעצם אם הם אומרים מוצגים עוד שבועיים, אז עוד חודש. כל אחד ביקש אחרת, והשופטים צריכים לקבוע. אף אחד לא ביקש דחייה. זה מאוד חשוב. לא, הם ביקשו מועדים. ביקשו מועדים. וזה ממש נורא בעיניי. זה נורא. זה פשוט נורא. למה? כי זה באמת, אני לא אוהבת לקרוא לזה אינדוס תודעה, כי ישר עוד פעם. אני לא אוהבת את זה. תקחי, תגידי. כן, אני לא יכולה להשתמש בביטוי הזה, אבל בעצם שאתה מסתכל על הכותרות, אתה אפילו לא מסתכל, זה נאמר בצורה מפורשת. ראש הממשלה ביקש דחייה בה, ובתוך הקונטקסט הכללי, אתה מבין שהוא עוד פעם מנסה לקמבן את המערכת. ובפועל מה שיש כאן זה הליך משפטי פשוט. הוא מורכב. אבל הוא ודאי מבחינת סדר את ה... אז היום דיברו על שקרנים באולפנים, אז בואו, אפרופו שקרנים. אפרופו שקרנים. אז בואו נראה. אני אומר עוד משפט אחד. כן. מישהו רצה עוד דוחחה, שהתיקים הם תיקים ראויים, ואולי אפילו בקריסה מסוימת, אז אברמוביץ', אמנון אברמוביץ', כותב ב-N12 היום, ראיתי. מנדלבליט הגיש את התיקים הלא נכונים, ומסביר למה היה צריך בעצם להגיש בצוללות, כי פה הכל קורה. המשפט הוא כזה, ציטוט, מנדלבליט הגיש את התיקים הלא נכונים, הוא צריך היה להגיש את תיקי הצוללות. מדהים. ציטוט. מדהים. עכשיו, אתה יודע, הכלל הוא פשוט. כשהתיקים קורסים, כשהפרקליטות מובכת בבית המשפט, שולפים המצולות את תיק הצוללות. אתם חושבים שנשמע אבל את השופטים באים ואומרים את הדברים בצורה כזאת? לא, השופטים צריכים... זאת אומרת, איפה תוכל לראות איזשהו פידבק על רוח הדברים אצלם? לא, אז אני אומר כך, קודם כל אני חושב שבשנה החולפת, מתוך ההחלטות שהתקבלו על ידי, בונה, זה מוטב, חבר'ה, זה מוטב של שלושה שופטים פליליים מנוסים, כבר מחלק מההחלטות שלהם ניכר, שהיו פה פגמים. גם בדיון היום. נכון, גם לפי הערות. הם עוגנים בינתיים לדעת. אני אומר ככה, כן או לא יהיה משפט צדק, האם הם בוואקום, שאלה קשה. כן, נכון. מה שבטוח זה, רק מההחלטות שהתקבלו עד היום, ניכר שהם עלו על זה, שזו גבינה שוויצרית. הרבה מאוד חורים רואים את זה, ואני מקווה שזה גם יוביל לזיכוי. אם אפשר, גבינה טבעונית שוויצרית, בסדר? עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה שהיית איתנו כאן באולפן. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה. מיד עורך דין שמחה רוטמן יצטרף אלינו, נשאל אותו גם על זה, גם פוליטיקה. תישארו איתנו. חזרנו, עורך דין שמחה רוטמן, מתמודד ברשימת הציונות הדתית לכנסת. שלום, וברכה. מה נשמע? ברוך השם. וגם כותב את ספר מפלגת בגץ. לא ניקח לך את זה, שמחה. טוב, תשמעו, לפני שנתחיל ברשותך, עורך דין רוטמן, החלטה, השופטים החליטו על תחילת שלב הוכחות רק אחרי דיון בטענות ראש הממשלה, על היעדר אישור פתיחת חקירה בעניינו מטעם היועמ"ש,
כלומר, מסתמן, ואנחנו לא יודעים את זה בוודאות, אבל מסתמן ששלב ההוכחות ייפתח רק אחרי הבחירות, כי יש עוד דיון באמצע והם לא יספיקו. יותר מזה, ובעיקר דחייה משמעותית, סליחה שאני שנייה חזרתי לשולחן הפרשן המשפטי, אבל בעיקר די דחייה של האמירה של הפרקליטות שזה כלום. אז בהקשר לדיון הקודם... זה בהחלט אירוע. בהקשר לדיון הקודם זה מראה על הלך רוח. טוב, אבל לא בשביל זה. תשמע, עורך דין שמחה רוטמן... מה נתבל בבעיות העומק? תיק נתניהו הוא הקצה של בעיות העומק שאנחנו מתמודדים. מה הדגל שלכם? מה הדגל שלנו? מה הדגל שלכם? דגלי הציונות הדתית. מדינה יהודית, התיישבות, ארץ ישראל כמובן, הריבונות, המשילות, מה שנקרא, זה הטיקט שלי, אבל של כולנו, אני לא צריך, בוא נגיד ככה, חבר הכנסת סמוטריץ' לא צריך ממני אישור שהוא פועל עבור ריבונות, הוא העביר גם חוק, הוא העביר בממשלה חוק על פסקת התגברות, זאת אומרת, הדגלים אבל המרכזיים של הציונות הדתית, הבית האמיתי של הציונות הדתית, זה אצלנו, והערכים האלו מלווים אותנו את כל הדרך, את כל הדרך, ויותר מזה, אין אף מפלגה אחרת, שאומרת את הדברים הפשוטים האלו. אין אף מפלגה היום שמתחייבת, אנחנו נבנה יישוב אחד בארץ ישראל, נסדיר יישוב אחד בארץ ישראל. שימי לב, יש אפילו הליכוד לא מוכן להתחייב לזה. מסתננים? בוודאי, יש לנו, שפי פז הודיע כמובן, כפי שאת יודעת. נכון, שפי ודורון אברהם. על התמיכה. אבל בוודאי, תראי, הנושא של הציונות הדתית, הוא בא לידי ביטוי בכל אחד מהתחומים שאנחנו, אם אתה מדבר על מדינה יהודית, אז ברור, מכאן ממילא ברורה העמדה שלך בנושא המסתננים. אף אחד לא צריך להטיל ספק בעמדות שלך בנוגע למסתננים, כמו ש... וברוך השם. לא, הטלתי ספק, שאלתי אם זה בדגלים. חלילה, אני אומר. כן. האלף בית שלנו זה מדינה יהודית. המדינה היהודית אומרת הרבה מאוד דברים, אבל בעיקר אומרת עמידה נחושה על מה שנקרא הימין האידיאולוגי במדינת ישראל, שהציונות הדתית נושאת את הדגלים האלו ולא מורידה אותם. זאת אומרת, מאוד מובהק. לא לשני שליש תורן, לא לחצי תורן, לא אל מתחת לתורן. יש דגלים, מניפים אותם ומנצחים איתם. טוב, אני רק אתן את הפרשנות באמצע. מי שאמר מורידים את עניין הריבונות לשני שליש התורן, זה חבר הכנסת מתן כהנה, הוא דיבר על הריבונות, הולכת המשפטית בעניין הזה, לדעתי על הולכת המשפטית הוא דיבר בעניין הזה, אם אני זוכרת... יש דגל שלא ירד לתור... אז בואי תעשי לזה רגע איזה פרשנות פוליטית, כי בעצם במובהקות הזו של הציונות הדתית ושל בצלאל סמוטריץ', שאנחנו בעצם, יש פה איזשהו אתגר שאת רואה אותו גם בסקרים לימינה, האם הם באמת יצליחו לעמוד ב... בשתיקה הזאת. לא, אבל אני רוצה דווקא לדבר על האתגר של הציונות הדתית. אתם חוששים עדיין מאחוז החסימה? אני חושב שראינו, אם אנחנו מדברים, למדנו לקח כגוש. אגב, אחת הסיבות לאיחוד שנעשה כבלוק טכני, כי למדנו לקח כגוש, ואני חושב שהציונות הדתית לקחה פה אחריות על כלל גוש הימין. בחירות מועד א', אני רוצה להזכיר לך, כולם היו בטוחים שזו מפלגה תעבור בהמון המון אחוזים, בסוף לא עברה את אחוז החסימה, ונקלענו לשלוש מערכות בחירות אחת אחרי השנייה. זאת אומרת, גם אם הסקרים היו מבטיחים לנו עכשיו 12 מנדטים, כשבאותה תקופה זה מה שדובר אז על הימין החדש של נפתלי בנט ואילת שקד, לא היינו נחים על זרי הדפנה, ואף אחד אסור לו שינוח על זרי הדפנה, וכולם צריכים לקחת מחשבון ולקבל את ההחלטה הכי פשוטה שיש. אם מישהו יודע להראות לי במחשבון איך בונים ממשלת ימין בלי שציונות דתית עוברת את אחוז החסימה, אז אני אלמד ממנו שיעורים במתמטיקה. זה דבר שבלתי אפשרי. אנחנו היחידים שאומרים, אמירה ברורה, נשב רק בממשלת ימין, ואין ממשלת ימין בלי הציונות הדתית. זה יוצא חד-חד ערכי בהקשר הזה. מה קרה לבצלאל עם חגית משה? מה היה שם? אני חושב, אני ממליץ לכולם, אני אסתכל עליה ברשותך משיקולי מצלמה, לא כדי לא לענות לך, אבל הדברים שנאמרו נכתבו גם על ידי חבר הכנסת סמוטריץ' בדף הפייסבוק שלו, הוא גם העלה סרטון בזמנו, אין דנים אדם בשעת צערו, אני יכול להגיד מידיעה אישית, נעשו כל המאמצים, לרבות כל המאמצים שהאיחוד הזה יקרה, היו גורמים שלא רצו את האיחוד, הם רצו בהמשך המנגנונים הנפרדים והסקונה וכל הדברים האלו, לא קרה, היינו מאוד שמחים עם האיחוד, אבל זה לא סיבה מבחינתנו להתעכב או לוותר על הערכים של הציונות הדתית. תשמע, יש איזה שאמירות של ימינה שאני... תראה, צריך להגיד, אמנם אתה לא ישבת במפלגה הזאת, אבל ימינה התנתקה מהאיחוד הלאומי, ופתאום יש פה איזושהי תחושה של שינוי בקו, גם המתקפות נגד החרדים, אבל אני לא לוקחת אותך למקום הזה. האמירות האלה שהם לא שוללים, הם לא שוללים בדברים שלהם את מרץ והעבודה. צריך לומר, הם אמרו מי שהתיישר לפי קווי היסוד שלנו, אבל באופן עקרוני, אנחנו לא שומעים לא מוחלט, כמו שאנחנו שומעים, לא נשב עם הרשימה המשותפת, זה לא מוחלט. הם לא שוללים את מרץ ואת העבודה. תראי, הלא נשב עם, השיח שלא נשב עם, הוא שיח שאנחנו מלכתחילה לא מאוד אוהבים אותו. אנחנו לא עובדים ברמה הזאת. אבל אני לא מדבר איתך עכשיו אם לא נשב עם. האם
נשב בממשלה, זו שאלה, האם מרץ תסכים לשבת איתנו? אם מישהו אומר לי, מרץ תסכים לשבת איתי, זה אומר שאני קיפלתי את הדגלים שלי. זה אפילו לא השאלה אם הבית היהודי, אם ימינה, ישבו עם מרץ. האם מרץ מוכנה לשבת באותה ממשלה עם נפתלי בנט, זה סימן שבנט קיפל את הדגלים שלו. אחרת, כי מרץ היא מפלגה אידיאולוגית, אני מאוד מכבד מפלגות אידיאולוגיות. שהוכיחה את עצמה. אני מאוד מכבד את זה. האמירה, אנחנו לא פוסלים ישיבה עם מרץ פירוש, אנחנו לא פוסלים קיפול של הדגלים שלנו, כדי שלמרץ יהיה קל לבלוע אותנו. וזה מה שיקרה. מרץ יבלעו את ימינה, מרץ יבלעו את נפתלי בנט, בגלל שהוא לא בא ואומר אמירה ברורה, מה הערכים, מה הדגלים. שאלת אותי, זו הייתה השאלה הראשונה ששאלת אותי. מה הערכים שלכם? מה הקווים האדומים שלכם? אז לנו יש קו אדום, לא נשב אלא בממשלת ימין. המשפט הזה לא נאמר בשום שלב על ידי נפתלי בנט. הוא גם לא נאמר עכשיו, לא נאמר כשסמוטריץ' עזב אותו. פשוט לא נאמר. וזו אמירה שבלעדיה אי אפשר. בהמלצה שלכם, ההמלצה הראשונה שלכם היא נתניהו? ההמלצה הראשונה שלה, אני לא עושה כרגע באמת בשלב ההמלצות. ההמלצות תלויות בשאלה אחת ויחידה. כמה מנדטים אנחנו נקבל? כמה מנדטים הליכוד יקבל? בסופו של דבר ממליצים על מי שיקים ממשלה. אם זה לא תהיה אופציה, אף אחד לא ידבר על זה, זה לא יהיה רלוונטי. מה שאני אגיד לך עכשיו לא יהיה רלוונטי. אנחנו כן מתחייבים לאמירה מאוד מאוד ברורה. ממשלת ימין. יש עכשיו ממשלה בראשות בנימין נתניהו, אני רוצה להזכיר לך. כן. לא ממשלת ימין, בצלאל סמוטריץ' לא נמצא בה. מדוע? כי היא לא ממשלת ימין. היא ממשלה, אני אפשר לקרוא לה פריטטית, אני לא, יש מישהו שקורא לזה פריטטי, פתטי, אני לא מדבר ברמות האלו. יש ממשלה שלא מקדמת ערכי ימין. ניסן קורן, שר משפטים, אנחנו לא נשב שם. זה בכלל לא השאלה מראש הממשלה. כלומר, בשנייה שלוקחים אותנו לשיח של השאלה מראש ממשלה, ולא דנים בשאלה, מה הם קווי היסוד של הממשלה, הדיון הזה לא מעניין אותי. הוא לא מעניין אותי, כי שוב, ואת יודעת מה, תמיד בשוק הדעות, אתה מתווכח על דעה, אם יש לך מתחרים. הלוואי שיתחילו להתחרות במפלגות ויגידו, אנחנו נשב רק בממשלת ימין. אז אני ארגיש שיש תחרות. כרגע יש רק מפלגה אחת שעושה את זה. כנראה שאם יושב פה חבר כנסת מהליכוד, הוא לא היה כל כך נחרץ לגבי הדבר. צריך להגיד את האמת. הליכוד לא יכול להגיד שהוא יושב רק בממשלת ימין. הוא ישב בממשלה. הליכוד ישב וגם הקים ממשלה שאיננה ממשלת ימין. לא, צריך להגיד, הליכוד הקים את הממשלה הזאת, אתה יודע, האילוצים, האילוצים. לנו ברוך השם אין את האילוצים האלו. אנחנו נשב רק בממשלת ימין. זו אמירה שלצערי, את יודעת מה? אני לא עושה את השיקולים. דרך אגב, היא הייתה אמירה חד משמעית של כל מה שנקרא הגוש, כן, איך זה היה, היה לזה גם את השם הזה, הגוש, כן, של הימין, והיא איננה היום, זאת אומרת, בגלל שזה קשה. זה התפרק. לנו יש את הפריבילגיה כציונות דתית, לבוא ולהגיד, יש לנו דרך, יש לנו ערכים, אנחנו לא מתכננים להתפשר עליהם, אנחנו יודעים להגן עליהם. אגב, אני חושב שחבר הכנסת סמוטריץ' עשה עבודה מצוינת בהגנה על ערכי הציונות הדתית, גם מהאופוזיציה. לא ויתר. תגיד, מה אתה אומר לגדעון סער שפסל את, פסל את בן גביר? אני חושבת שאתה יודע, פסל אתכם אם הוא פוסל אותו. א', הפסילות זה לא אותו משחק, אנחנו מפלגות נפרדות, צריך לציבור לא תמיד יודע מה זה בלוק טכני. מיום אחרי הבחירות, אנחנו לא ננהל מסע ומתן בשבילה, הם לא ינהלו מסע ומתן בשבילנו. לא כי חס ושלום אנחנו שונאים אותם, או זה לא עניין כזה, פשוט מפלגות נפרדות. אז יכול להיות מצב שאתם כן תפגשו את גדעון סער או תצטרפו אליו ובן גביר לא? אז אני אומר שוב, אם תהיה, סליחה, אם תהיה ממשלת, אני מצטער שוב, אני שומע את השאלות מפה ועונה לשם. אתה יכול להמשיך. אבל הנושא המרכזי, אנחנו נשב בממשלת ימין, אנחנו לא פוסלים איש, לא נאמר מעולם שפסלנו איש. אז זה מסר חד וחלק. זה שיש אנשים שמנהלים שיח של פסילות, אגב, ואז הם גם צריכים לשבור לעצמם את המילה, אנחנו כבר היינו בסרט הזה. הרי לדעתי גם יצאה הקלטה של גדעון סער עצמו, שמדבר על כמה חשוב של האיחוד עם בן גביר בזמנו בסבב הלאה. בשנייה שאתה מדבר ערכים, אתה אף פעם לא צריך לבדוק מה אמרת בעבר. אם יש לך ערכים, אם אין לך ערכים, אז הכל בסדר. בשנייה שאתה מדבר פרסונלית, אז היום אתה עם הפרסונה הזאת, מחר עם הפרסונה הזאת. אתה צריך לבדוק טוב טוב את הציוצים שלך בטוויטר. אומרים שלשקרנים צריך זיכרון ארוך. אנחנו לא צריכים זיכרון ארוך, אנחנו צריכים זיכרון חד, ברור, מה הערכים שלנו, לזכור מאיפה באנו, לזכור לאן אנחנו הולכים, לא צריכים זיכרון ארוך, לא החרמנו איש, לא נחרים איש, מי שיהיה בערכים שלנו, מי שיהיה בדרך שלנו, בדרך הציונות הדתית, אנחנו נהיה איתו. עורך הדין שמחה רוטמן, מתמודד מטעם מפלגת הציונות הדתית, בהצלחה. תודה רבה. מתמודד השלישי שהיה פה היום באולפן, אז אני אומרת לכולם בהצלחה. תודה. תודה, תודה. טוב, אנחנו רוצים לצרף אלינו את בני ביטון, ראש עיריית דימונה, שלום לך. לאחד ולצופים. צריך גם לומר, סגן יושב ראש השלטון המקומי, וזה חשוב לדיון שלנו, עם כל מה שקורה עכשיו עם מערכת החינוך, מה העמדה שלך בעניין? קודם כל העמדה שלי בעניין, אמרתי, ואני אומר אותה מעל כל גלי היתר, ואני אומר גם בערוץ 20, שאני מאוד מאוד אוהב את הערוץ הזה, אני לא פותח את שנת הלימודים שלי.
רמת התחלואה של גיל 19 עד גיל 1 או 0, אצלי ביישוב שלי עלתה ב-40%. אני לא לוקח סיכון שהילדים שלי יחזרו לבית הספר והתחלואה תירד. אני ישבתי עם ראש הממשלה בשבוע שעבר, קרוב לשעה וחצי. ראש הממשלה הבין אותי ואמר לי, בני, אתה צודק. לצערי הרב, באמת, ואני אומר את זה חברי וידידי לנשק, בני גנץ, אני קורא לך קריאה נרגשת, בוא תפסיקו, תיקחו אחריות על הילדים שלנו, ואל תשלחו אותם. אומרים לי, אז עיר כתומה לא תיפתח, עיר אדומה לא תיפתח, ייפתחו הירוקות והצהובות. אתם יודעים בסך הכל כמה? אנחנו מדברים על 20-25% מכלל התלמידים בבתי הספר במדינת ישראל. יעלה על הדעת. שלום, זו דינה דיין, מה שלומך? אני רוצה לדעת כמה אחוז חולים יש לך? מה הצבע של דימונה היום? הצבע של דימונה היום הוא צבע כתום. תראי, זה כמו אקורדיון כל הראשי הרשויות. אני הייתי ירוק ועליתי, תראו, במוטציה החדשה הזאת, שאף אחד עדיין לא יודע, המוטציה הבריטית הזאת, עליתי בשבועיים מעיר ירוקה, הפכתי לעיר כתומה כרגע. וואו. אני 6.3 אחוז עם 250 מאומתים כרגע בדימונה. אני לא פותח אחריות ולא פותח את מערכת החינוך שלי. הייתה קריאה היום של מרב מיכאלי להעביר את הניהול של הקורונה לרשויות המקומיות. בעצם להפקיע את סמכויות שר החינוך. נכון, לקחת את סמכויות. להפקיע. אבל לתת יותר, בוא נסתכל על זה רגע, ננסה לראות את זה בצד החיובי, לתת לך יותר יכולת ושליטה. מה אתה חושב על זה? תראו, אנחנו כל הזמן אמרנו, יש לנו דיאלוג מצוין עם שר החינוך, ואנחנו מדברים איתו, ושר החינוך גם בדעה שלי ושל חיים ביבס, יושב ראש השלטון המקומי, אנחנו אמרנו מתחילת המשבר הראשון והשני, אנא העבירו את הסמכויות אלינו לרשות המקומיות. אז עכשיו הגברת מיכאלי עושה את זה כטרנד פוליטי, מעלה את זה עכשיו כגימיק. איפה היית עד עכשיו שלא דיברת ולא צייצת עד עכשיו? תאמיני לי שאנחנו יודעים, אנחנו נמצאים כבר שנתיים ראשי הרשויות מתחת לאלונקה, ואנחנו מנהלים לא רק את משבר הקורונה, אנחנו מנהלים את כל המשבר הזה שכבר שנתיים אין תקציב למדינת ישראל, נכון. ואנחנו עומדים מתחת לאלונקה ומנהלים את זה בצורה חיובית. אני סומך על ראש הממשלה, ראש הממשלה מנהל את זה ביד רמה, ראינו את זה בגל הראשון איך שהוא ניהל את זה, לצערי הרב, הממשלה הזאת בגל השלישי, איך אנחנו קוראים לה, ממשלה פריטטית, בושה וחלמה, איך שמנהלים. תשאירו את הסמכויות בידי ראש הממשלה, הוא יודע לעשות את זה. הוא הביא חיסונים לכל מדינת ישראל. אתם יודעים מה זה? מספר אחד בעולם אנחנו בחיסונים. בני, אתה מעביר אותי לנושא הבא, זה השאלה הבאה שלי, איך החיסונים אצלכם בדימונה? אנחנו מעל 50% תושבי מדהים. דימונה. אני אתם מחסנים גם תושבים של יישובים סמוכים. אני התחסנתי אצלכם. אני במכבי והזמינו אותי אליכם, ממצפה רמון הגעתי אליכם. אני יודע, אני פתחתי את החיסונים שלי הראשון במדינת ישראל מעל גיל 16 ואמרתי בואו להתחסן. היה איזשהו משבר של יומיים שלושה שקופת החולים מכבי לא רצו לי לחסן את הילדים ונזרקו פה 212 חיסונים. ואני אמרתי, אני בעד קודם כל שהתחסנו האנשים מעל גיל 60. אני מעל 90% מעל גיל 60. אמרתי חבל לזרוק אותם. לא נורא, בסופו של דבר צריך לפרגן לקופות החולים שהם עומדים ועושים את העבודה במיוחד לקופת החולים הכללית שעושה פירו. אני איש ניקוד ואני אומר מפאיניק לשעבר, אנחנו אומרים, אנחנו זוכים את קופת החולים האדומה, אבל מגיע להם הרבה קרדיט על כל מה שהם עושים, לכל הקופות בלי יוצא מן הכלל. ואני חושב שבאמת מגיע לראש הממשלה ולשר הבריאות על זה שהביאו לכל מדינת ישראל. תראו מה זה, מתקשרים מכל העולם. אנחנו רוצים לבוא להתחסן אליכם. זה כמו שאנמד קיניצ'קה, ורציתי נכון. להתחסן בדימונה. בטח. את רואה? אז אנחנו באמת, זה מקום להגיד, אבל אנחנו, אנחנו מדברים בנושא הלימודים. כן. אז אני באמת קורא קריאה נרגשת לחברי וידידי, ראש כן. ממשלת ישראל שעושה עבודה יוצאת מן הכלל, אדוני ראש הממשלה, קח פיקוד, תגיד להם, זה מה שיש, עוד שבוע, עוד שבועיים, לא יקרה כלום, לא יקרה כלום. שלומם של הילדים הרבה יותר חשוב מהפוליטיקה הזולה הזאת. תראי פתאום מרב מיכאלי, שבת ראש מפלגת המערך, כרגע פותחת, תעבירו את, אנחנו לא צריכים את סוטה. בני ביטון, הדברים ברורים, תודה רבה על דברים חד משמעיים. בני ביטון, ראש עיריית דימונה וסגן יושב ראש השלטון המקומי, תודה. תודה רבה לכם. ודש בדימונה, חיבוק חם בדימונה. דימונה אוהבת את ערוץ 20, ותאמינו לי שיש לכם רייטינג גבוה מתושבי דימונה. תודה רבה.
וואו, אין, הוא איש מיוחד במינו. לא, אין מה להגיד. אין מה להגיד. וביצועיסט, חבל על הזמן, אני אצלו די הרבה, זאת אומרת, בעיר, מסתובבת העיר, עוברת שינוי, את ממש רואה את השינוי פיזית, הבניינים שנבנים, השכונות החדשות, באמת, תת, אני זוכרת את דימונה שלפני עשור, אין מה להשוות. הכל הזה הוא, שוב, אני רואה מציגים הרבה פעמים את הקול הזה של לפתוח, לפתוח, לפתוח. נכון. היום עוד פעם ציוץ של שאשא ביטון, עוד פעם ציוץ של דוקטור יפעת שאשא ביטון אין, על הסיפור הזה. זה חוסר אחריות הזה. ופופוליזם, פשוט פופוליזם זול. אני חושבת, תראו, זה מאוד קשה, הסגר מאוד קשה. אנחנו בקושי מחזיקים, זה נכון. הנה, אבל הדברים גם רואים, יום הנה, רודף כן, יום, סגר רודף יום. סגר. כך כבר 11 חודשים, ולמדינת ישראל עדיין אין תוכנית להחזרת התלמידים לבתי הספר, שכחו אותם בבית, אפס התייחסות להשלכות ההרסניות. כמובן שיש השלכות לדבר הזה. אין, אבל אנחנו אמר בתוך... אמר בני ביטון, בריאות הילדים, זה גם כל. בריאות הילדים, ובריאות המורים, ויש הרבה מורים ומורות בקבוצת סיכון, והמשפחות של המורים נכון. והמורות, והמשפחות של נכון. הילדים. בסופו של דבר, זה לא רק ילדים, זה כל הסביבה וכל מה שקורה מסביב. ואין מה, הבריאות מעל, הכל בעניין. אנחנו צריכים להחזיק עוד מעמד, אין לנו ברירה, זה ימים מאוד קשים. כולם, את רואה את זה, הציבור גם מאוד עייף, אבל אין ברירה. פשוט אין ברירה, ואת שומעת את זה, אנשי המקצוע מדברים בצורה כל כך ברורה. אין פה בכלל שאלה, זה אי אפשר, הסכנה הזאת אי אפשר לסכן ככה את הציבור, וצריך להחזיק עוד קצת מעמד. טוב, אני רוצה לסיים לקראת סיום. את יודעת מה? קודם כל נקריא את תגובת ימינה לרעיון של שמחה רוטמן שהתנהל כאן באולפן. לא ניגרר למריבות של סמוטריץ' וחברי מפלגתו, אנחנו מכבדים את החלטתו להתפצל ולהקים מפלגה. ימינה בראשות נפתלי בנט לא מוותרת במילימטר על ערכיה ובראשם על הצורך לחלץ את ישראל מהמשבר ולדאוג לפרנסת הציבור. בלי קמח אין תורה, גם סמוטריץ' יודע את זה. ואם יורשה לי מפלגת ימינה, נפתלי בנט מוזמן להתראיין כאן באולפן הזה, נשאל אותו את כל השאלות, הוא יגיד לי את כל הדברים, אני מבטיחה לכם רעיון הוגן גם בעניין הזה. מוזמן, הוא מוזמן הרבה, הוא מוזמן כמעט כל יום, בינתיים לא זכיתי. אוקיי, בסדר, מוזמנים מפלגת ימינה. אני רוצה לסיים את השידור הזה בקצת משהו טוב ששימח אותי היום, תמונות של חבר כנסת דוד ביטן, בברכת הגומל, תכף נראה אותם על המסך. ברכת הגומל התפלל. כולנו התפללנו בשבילו, באמת. כן, צריך להגיד, דוד ביטן חזר אחרי, הוא כרגע בשיקום. ממחלת הקורונה. תראי כמה המחלה הזאת קשה, וכמה אנחנו לא יודעים את המשמעות שלה, ולא יודעים מה המשמעות של ילד היום שמקבל קורונה, מה המשמעות, צריך להישמר, להתחסן, כן. ולשמור על הילדים שלנו. וראינו את דוד ביטן ביום סגרת הרשימות מתראיין, השיל הרבה ממשקלו, הוא נראה עדיין מאוד חלש, בעזרת השם ילך ויתחזק, הנה אנחנו רואים עכשיו את התמונות, באמת מרגש מאוד, אנחנו שמחים שהוא... הגיע ליום הזה, נכון, ואני באמת שמחה לסיים את השידור גם עם התמונות האלה. ומה נגיד, באמת, להתחסן ולהישמר. דינה דיין, איזה כיף שבאת, תבוא יותר. לא הספקנו לדבר להרכב השופטים, נדבר על זה בפעם הבאה, על המזרחים בבית המשפט וגם בפרקליטות. תודה לכם שצפיתם, עודד מנשה יהיה מיד אחרינו, ואנחנו כאן, כרגיל, מחר בשעה 16:00 עם זמן כנסת.